למתאמן שלי יש פלטו באימונים, הוא לא מתקדם, הוא תקוע, אז היום אני רוצה לדבר על איך אנחנו נטפל בזה ואיך ניגש לזה בשביל לפתור את הבעיה. אז חשוב להבין קודם כל מה זה פלטו, איך אני מודד את זה ומתי באמת אני צריך לעשות איזשהו שינוי, ואז נדבר על איך אני עושה את העבודה של השוואת רזיליאנס לעומת סטרס, ואיך אנחנו משחקים עם זה כדי להבין איך אני ניגש בכלל לפתרון של איזשהו פלטו. אז בעצם, קודם כל, מה זה פלטו? פלטו זה מצב שבו בין 4 ל-8 שבועות של אימונים אין לי שום התקדמות. בתחילת הדרך, בתור מתאמן מתחיל, אז כבר אפשר לראות פלטו עם אחרי 4 שבועות, 3-4 שבועות אני לא מתקדם, אבל אם למתאמן יותר ותיק, אנחנו רוצים לראות אפילו בין חודשיים, אפילו 3, שמשהו תקוע, אז אנחנו ניגש לזה בצורת ניתוח של פלטו. Okay? כי בזמן קצר מזה, אז יש המון שינויים, והשינויים קורים ככל שאני מתקדם בתור מתאמן, הם קורים יותר לאט. אז ככה אנחנו בעצם נדע שאנחנו במצב שבו אנחנו תקועים, הדברים לא מתקדמים, אני לא מצליח לייצר עוד גירוי ועוד עומס, ואני תקוע בעצם. כשזה קורה למתאמן שלי, כמובן גם לי, אז בעצם אני רוצה להסתכל ולנתח את האימון שאני עושה, ולא רק זה, אלא גם את מה שאני עושה בזמן שהוא לא אימון, כלומר, הזמן מנוחה שלי. אז בשביל זה בעצם אנחנו נסתכל על שני גרפים, גרף של הרזיליאנס, כמה הגוף שלי מסוגל לעבוד ולעמוד תחת עומס, והסטרס, מה העומס שהגוף צריך לעמוד בו. Okay? ובעיקרון הם תמיד עובדים באיזשהו סינכרון. בגלל זה אנשים שמתאמנים יותר מדי, okay? אז יהיה להם הטיה לנקודה יותר מדי גבוהה בסטרס, מעט מדי ברזיליאנס, ולהפך, אני לא מתאמן כמעט, אז הרזיליאנס שלי יותר גבוה מתוך העבודה, הסטרס שאני מייצר, וזה כמובן גם יוביל לפלטו, אבל באוברול אני צריך לייצר לי איזשהו בלנס בין שניהם. אז בעולם מושלם, okay? נגיד זה הרמת רזיליאנס, רזיליאנס הכוונה לכמה הגוף שלי מסוגל לעמוד בו, okay? כשמנוחה או התאוששות, okay? שזה זמן שאני לא מתאמן, לאכול, לישון, לשתות מים, כל הדברים האלה מוסיפים לי מצברים לרזיליאנס. זאת אומרת, ככל שאני ישן יותר, אוכל יותר ואשאיר לעצמי זמן מנוחה והתאוששות, אז הרזיליאנס שלי, היכולת של הגוף להתמודד עם סטרס ועומס, אז יהיה יותר גבוה. אני לדוגמה עכשיו, אבא טרי, אני לא ישן כמעט, ולכן זה פוגע לי ברזיליאנס, אז הוא נמצא יותר נמוך מבדרך כלל, וזה משפיע כמובן על האימונים. אבל נגיד, אז זה המצב, הרזיליאנס שלי פה עכשיו הוא סתם דוגמה, נקרא לזה 40%. אוקיי? אז זה לא באמת באחוזים, אבל נגיד, אני נמצא פה. הסטרס שלי, שזה מה שאני עושה, העומס שאני שם על הגוף באימונים, רוצה להיות קצת יותר גבוה מהרזיליאנס. זאת אומרת, העבודה, העומס שאני עושה, נגיד זה יהיה פה ב-50% לדוגמה, פשוט כדי שזה יהיה יותר גבוה מהדרישה של הגוף. אם זה היה נמוך יותר מהדרישה של הגוף, אז הגוף לא צריך לעשות איזשהו שינוי. יש לו את כל היכולות, את כל הכוח, את כל המשאבים, כל האנרגיה, כדי לעמוד בסטרס ששמתי לעצמי. ולכן הגוף אומר, אני לא צריך לעשות שום שינוי. שום דבר לא חסר לי כדי לעמוד בזה. יש לי מספיק רזיליאנס, יש לי מספיק שריר, מספיק יכולת כדי לעמוד בדרישות החיצוניות בעולם החיצון. אז ברגע שזה קצת יותר גבוה, הסטרס הוא קצת יותר גבוה, העומס הוא קצת יותר גבוה, הגוף אומר, אוקיי, לא היה לי מספיק משאבים, היכולת שלי לא הייתה מספיק גבוהה, ולכן אני צריך לייצר עוד אדפטציה, עוד שינויים בגוף, כדי שיהיה לי רזיליאנס יותר גבוה. Okay? ככל שהגוף מתרגל לעומס יותר גבוה, אני רגיל לעבוד עם 200 קילו, okay? אז ה-100 קילו לא ייצר לי איזשהו עומס גדול על הגוף. Okay? אז זה מייצר לי איזשהו ויסות. וכמובן, כמו שאמרתי, היכולת שלי להתאושש מאוד משפיע לי על איפה הרזיליאנס שלי יהיה, וגם מה היכולת של הגוף כרגע, מבחינת השרירים, מה היכולות ביצוע שלהם. אז בעולם מושלם יהיה לי פה, בעצם, יהיה לי קצת יותר גבוה, הסטרס שלי יהיה קצת יותר גבוה מתוך העומס. מתי אני נתקע בפלטו? פלטו קורה בדרך כלל מאחד משתי האופציות. כמו שאמרתי מקודם, אם היכולת התאוששות שלי פה והיכולת וגם היכולת של כמה סטרס שאני שם על עצמי, הוא בערך באותו זווית, באותה עצימות, אני אתקע. ולכן המון פעמים מה שאנחנו צריכים לעשות זה להוסיף עוד סטרס. זה יכול להיות עוד אימון בשבוע, עוד סטים, עוד משקל, עוד גירוי. בקיצור, להכניס את הגוף למצב של טיפה יותר מצוקה כדי שהוא יעלה מעל, ואז יהיה לי את היכולת להתקדם. מנגד, שזה קורה גם לא מעט אצל אנשים שהם over-motivated יותר, אז הסטרס יהיה גבוה, אני כל הזמן מתאמן, עושה הרבה יותר מדי סטים, הרבה יותר מדי חזרות, בתרגיל מסוים, בעבודה מסוימת, באימון מסוים, דוחף את הגוף כל הזמן לקצה, ואז הרזיליאנס שלי משמעותית נמוך. וזה אומר
משהו שם אני לא יכול לעמוד, לא מצליח לעמוד בעומס הזה, אז הגוף שלי כל הזמן תחת מצוקה, והוא לא יצליח, יהיה לו מאוד קשה להתקדם פה. ולכן מה שאני צריך לעשות זה, או יותר זמן מנוחה, כדי להעלות את הרזיליאנס שלי, או לבנות יותר בהדרגה את הסטרס, כדי ששוב יהיה לי יותר יכולת בגוף, או כמובן לוודא שהשינה, אוכל, תזונה ומנוחה בין האימונים עולה. אז לכן, אם זה קורה, אני חייב להוריד טיפה את העומס. ובגלל זה המון פעמים אנשים שאובר דוחפים, אז פחות אימונים עוזר להם להתקדם ועושה להם יותר טוב. כי הגוף מגיב, הוא צריך את הבניית רזיליאנס הזה. ואם אין לי את זה, אז גם האימונים, לא משנה כמה אני דוחף, אני אתקע בפלטו ואני אהיה מוגבל. אז הם תמיד עובדים ביחד והם מתממשקים. אז לסיכום, בעצם כשאני רוצה להתקדם, אני רוצה שיהיה לי, לדרוש מהגוף קצת יותר ממה שהוא מסוגל כרגע, ממה שהגוף שלי יכול. תמיד אני רוצה שיהיה לי מאתגר, אני רוצה שיהיה לי קשה. אבל אם אני מגיע למצב שאני לא מתקדם, אני רוצה לבדוק שבאמת אני דוחף מספיק, ואם אני יכול אז להוסיף עוד אימון, עוד סט, עוד משקל וכן הלאה, ולראות אם זה משהו פותר לי את הבעיה, או שאני רוצה לבדוק אם אני בכיוון ההפוך בצד השני, אני דוחף המון, מתאמן 5 ימים בשבוע, 6 ימים בשבוע, אפילו יותר, אני עובד ותמיד דוחף את עצמי למקסימום וקורא, אז אני רוצה לבדוק שהיכולת של הגוף, הבסיס, היא לא עומדת בקצב, אז הגוף בצורך מצב מצוקה והוא לא יכול להתקדם, אז אני ארצה להוריד טיפה את הסטרס, ושיהיה יותר קרוב לרזיליאנס, ולשפר אם אני יכול את גורמי רזיליאנס, זאת אומרת לשפר אם אני יכול את השינה, תזונה, אוכל, ולבנות בהדרגה את היכולת של הגוף, טיפה יותר הדרגתיות, לפתור לי את המצב שאני יכול להגיע. אבל גם אני יכול להיות ב-50-40, אוקיי? זאת אומרת, בקצת יותר, גם אם היכולת שלי, המקסימום שאני יכול להרים זה 10 קילו, וגם המקסימום שאני יכול להרים זה 100 קילו. אוקיי? בשני המקרים אני צריך שהרזיליאנס שלי יהיה קרוב. אז אני חייב לבנות את זה בהדרגה, ואני חייב להתחשב בתוך ההתאוששות הזו. אז ככה אני בעצם מתייחס לתוך הפלטו, מקווה שזה עשה סדר.